ממשיכים ומעניינים אותי גם ביותר סט עם כל מה שאמרתי, כל מה שסיפרתי, עושים לי צלצולים חזקים, זמזומים חזקים בתוך המוח ללא הפסקה כל הזמן. עוצמתי כזה, אני אפילו לא יכול לחכות את זה. חזק, עוצמתי, כמו זה חשמל לתוך המוח, פה, פה. נועשים עליי כל מיני ניסויים, כל הדברים שסיפרתי. והשעה 1:06, שבת שנת 2023, הם גם מולים ממני להתגלח, להחליף בגדים, להיות בבית שלי, אני בכלל לא בבית שלי, אני בבית של אמא שלי בלית ברירה. הם גורמים לי, עושים את זה בכוונה תחילה. בהמשך לכל שאר הדברים שסיפרתי, והם עושים לי גם תקיעות כואבות בעברי הגוף שציינתי, את הגירוי הזה לפרצוף, קרינה, וכל שאר הדברים. אני כבר בקושי יכול לחשוב על משהו, אז גם לכן אני מקצר ולא מעריך יותר מדי, אני בקושי יכול לחשוב עם מחשמה. כזה עוצמתי חזק בתוך המוח שאני בקושי יכול לשמוע את הסביבה. אני משתדל להימנע מלעשות כל מיני דברים שהם כאילו יעבו הפרעה או איזשהו משהו כזה למישהו, שזה אחד הדברים שהם מנסים לגרום. באמצעות עינויים ומניעת שינה עם מחשבם.